ברוך הבן. ערב טוב גבירותיי ורבותיי, וברוכים הבאים לאירוע חווייתי תחת הכותרת כך תשיגו השפעה על כל אחד ובכל מקום. מה שאני עומד להבטיח לכם, ואני מבטיח לכם עכשיו, אתם הולכים לקחת מפה הביתה כלי מדהים, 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 מדהים. הכלי הזה שאתם תיקחו אותו הביתה ישדרג לכם את החיים. עכשיו זה החלטה שלכם אם אתם רוצים לקחת אותו או לא. אני נותן לכם, תרצו לקחת, תיקחו. לא תרצו לקחת, לא תיקחו, אין שום בעיה. הכלי הזה שאתם מקבלים, הוא יאפשר לכל אחד ואחד מאיתנו, הנה זה עובד, וואו, איזה יופי. עוד אף פעם לא הרציתי, לא הייתי במקום כל כך הרבה מסכים, זה משהו מדהים, באמת. כל הכבוד אלירן, זה פאב חדש. השם, כן, מחיאות כפיים. תודה רבה לאירוח, זה יוצא מן הכלל. ואני רציתי לחקור מי קורא לפאב שלו שושנה ג'ונסון. מי שיודע מי זאת שושנה ג'ונסון, אז אני חקרתי אותו. מסתבר ששושנה ג'ונסון הייתה חיילת אמריקאית הראשונה בהיסטוריה שנפלה בשבי במלחמת עיראק. השבויה השחורה הראשונה של צבא ארצות הברית. השחורה, אתה כאילו משווה בין לבן לשחור. כאילו אתה מפריד. יש עליה סיפור, וואו, אתה לא מבין. כל הכבוד. אז מה, אנחנו שבויים פה. אז אתם שבויים פה במשך שעה אחת שתהיה הצעה מדהימה. לא תרצו להשתחרר. תרצו ללכת הביתה עם הכלי שאני נותן לכם, ואתם תעשו עם הכלי הזה מה שאתם מבינים. ערב טוב, טוב שבאת, באת בדיוק בזמן, בדיוק בזמן. הזמן הוא שאני מסביר מה אנחנו נשמע הערב הזה. השפעה, זה הכלי שאתם עומדים לקבל. השפעה זה הדבר הטוב ביותר שאתם יכולים באמצעותו להשיג כל מה שאתם רוצים. אנשים לא יודעים כל כך, אבל האמת היא שבאמצעות השפעה, ההשפעה כשלעצמה, זה הדבר החשוב ביותר שיש לנו בחיים. למה? כי השפעה זאת היכולת לגרום לאנשים, למישהו אחר, לעשות מה שאנחנו רוצים. ואם אפשר לעשות את זה מהר, זה כשאנחנו רוצים. מי לא היה רוצה שתהיה לו השפעה כמה שהוא רוצה? בהרמת יד רבותיי, מי רוצה שבת הזוג שלו תעשה כל מה שהוא רוצה, כולל הכל מתי שהוא רוצה? יופי, נהדר. מי רוצה שהילדים שלו יעשו כל מה שהוא רוצה? מתי הם יתקלחו? מתי הם יאכלו? מה יקרה עכשיו? כולנו רוצים את הדבר הזה. מי לא רוצה להיות מסוגל להשפיע על הבוס, להעלות לו את המשכורת? מי לא היה רוצה להשפיע על העובדים שלו, אם אתה בוס ויש לך עסק, להשפיע על האנשים שיעשו את מה שאתה רוצה? אז ההשפעה זאת היכולת לגרום למישהו לפעול בדרך מסוימת. לפי דעתכם זה דבר קל או קשה להשיג השפעה? קל או קשה? קשה! למה זה קשה? מיד נראה. מה אנחנו יכולים להשיג באמצעות השפעה? בגלל שזה קשה, אנחנו צריכים עכשיו לחשוב מה אפשר להשיג באמצעות ההשפעה. באמצעות ההשפעה אפשר להשיג כוח, שליטה, התנהגות רצויה, יחסים, כל מה שרוצים בתחום היחסים, וגם תוצאה מיוחדת, כל אחד מה שבא לו, שזאת בדרך כלל השפעה חבויה, לא כל כך שיודעים מה אנחנו רוצים. אז איך משיגים את ההשפעה הזאת שכולנו מדברים עליה? יש כלי סודי. הכלי הסודי הזה, אתם תשמעו עליו בהמשך. הכלי הסודי הזה הוא כלי שבדרך כלל לא מדברים עליו, והאמת שאני סיפרתי עליו פעם אחת, אני מתקמצן בלספר את זה, בגלל זה אני גם לא מרשה שההרצאה הזאת תעלה ליוטיוב, אני גם לא מעלה, מי שרוצה יכול לצלם מה שהוא רוצה, ואני מבקש לא לעלות, מהסיבה הפשוטה, שזה כלי סודי לחלוטין, כלי שלא כדאי שאנשים אחרים ידעו שאתם משתמשים בו.
הכלי הזה הוא הכלי שבאמצעותו תשיגו כל מה שאתם רוצים. וואו, נשמע משכנע? אז מי אני? עיתונאי, שדרן, מומחה NLP, מנחה, מרצה, מדריך, יזם עסקי. הנה אפילו מוטי רוזנבלום, המנכ"ל של מועצת העיתונות, אני חבר נשיאות, וזאת, והנה, דליה דורנר, נכון. אז רבותיי, עיתונאי, מה זה עיתונאי? אני התחלתי בתור חבר מערכת בעיתון הארץ, הייתי במהלך הקריירה שלי עורך שבאוניברסיטה, עורך של יתוש, שזה בית האון לסטודנטים, זה היה מזמן מזמן, כי זה בתקופה שבה צחי הנגבי יושב ראש, וישראל כץ, הוא היה בירושלים, צחי הנגבי היה באוניברסיטה בתל אביב. יתוש זה היה עיתון שכל הפרופסורים פחדו ממני. אני הראשון שהכניס את העניין לעשות דירוג מי הפרופסור, מי המרצה הטוב, מי הפחות טוב. ואני אגיד לכם שלא הייתי צריך להתכונן יותר מדי למבחנים. והמבינים פחדו ממני, וזה בסדר. מה זאת אומרת? פחדו זה השפעה. בין השאר הייתי גם עורך של שני עיתונים בצבא. אחד בטעון חיל הים בין גלים, ואחר, אלן, ערב טוב, יש מקום עדיין, יופי, תנסו שבו, טוב שבאתם. מאיפה אתם? או, קרוב, נהדר, לא מוצר, יש לנו פה אורחים מאשקלון. מוונציה, וונציה, עכשיו לא רוצים תיירים יותר, הם לוקחים כנס 50 יורו למי שרוצה להיכנס. ממש לא רוצים את העובדה אנשים שהגיעו אליהם. אז רבותיי, מה זה עיתונאי? הייתי עורך בין גלים, זה העיתון של חיל הים, והד חמץ, מישהו יודע מה זה הד חמץ? מה זה חמץ? חיל המשטרה הצבאי. אלה שני עיתונים שאני ערכתי. גם כתב מוטי רוזנבלום שיושב פה, הוא מנכ"ל של נשיאות מועצת העיתונות, תורים את היד, תרים יד, מוטי, מוטי, כן או לא? אז הוא היה פעם עורך של קריאת ביניים שהיה מוסף יוצא מן הכלל של מעריב, עיתון שכל יום שישי, שלישי אנשים חיכו לקנות. פעם, אתם יודעים שמעריב היה עיתון של המדינה. הוא הזמין את סיפה מאמר, מאמר הזה היה מי נגד מי, אלביס נגד קליף, מי עדיף ולמה. כתבתי מאמר שלם, והמאמר הזה בסופו של דבר לא סיפרתי את מי אני מעדיף. אני לא מספר עד היום, אבל זה היה מאמר נחמד שאנשים, כשהתחלתי לעבוד בגלי צהל, יואב קוטנר אמר לי, אותך אני זוכר מהמאמר הזה. אז זה נחמד. בתור שדרן, אז עבדתי בכל ישראל, בגלי צהל, משדר הרבה שנים, אבל אני גם מיזם כזה שאוהב לעשות דברים, לא כל כך אוהב להיות שכיר, ולכן אני המצאתי את הרדיו בקניונים, פתחתי בדיזנגוף סנטר, עד היום 333 רמקולים בקניון, אני התקנתי אותם, קניתי, התקנתי אותם, וזה היה כמה שנים יפות מאוד, שם, בקניונים אחרים, מהר מאוד הבנתי שכל קבלן יתחיל עכשיו לעשות לבנות קניון יחד עם רמקולים, אז מכרתי, מכרתי, קניתי בית פה, לא רע, נחמד, בקריית גנים בראשון. אז הבית נשאר, הרמקולים גם נשארו, אבל היום הדבר הזה כבר לא קיים. כשעבדתי בעיתון, אני תמיד אוהב להסתכל צעד אחד קדימה. מה הולך לקרות ועוד לא קרה? ולכן הגעתי למסקנה שהדבר הבא, העיתונות תקרוס, ומה שיגיע הם עיתונים דיגיטליים. בשנת 1999 הקמתי עיתון שנקרא עניין מרכזי, אנחנו כבר בשנה ה-21 שלו, ואני זוכר שבהתחלת הדרך הופעתי באוניברסיטה העברית בירושלים באיזה סימפוזיון יחד עם יון פדר שהיה העורך הראשי של וויינט והעורך הראשי של וואלה, ודיברו, שאלו איזה בן אדם, פרופסורים מאוד מכובדים, אמרו איזה בן אדם בעולם
יסכים להאמין למילה אחת שכתובה באינטרנט? מה זאת אומרת? עיתון, הוא יודע שזה נכון. מי יאמין למילה שמופיעה באינטרנט? אמרתי לו כולם. צחקו עליי. באמת, אנשים לא האמינו, וזה לא מזמן. אני רוצה שתדעו שבשנים לנו, לכולנו, יש מזל גדול, כי ב-20-30 השנים האחרונות, העולם מתקדם באופן שהוא לא התקדם מעולם בהיסטוריה. ההתקדמות של העולם היא פשוט אדירה. אנחנו נמצאים עם טכנולוגיה שלא הייתה קיימת מעולם, ויש לכם בשבילכם הפתעה. כל מה שאתם חושבים שעכשיו הוא שיא הקדמה, בעוד כמה שנים לא יהיה. לא יהיה. למשל, אחת הבעיות הגדולות עכשיו היא הפקקים הגדולים. המדינה הזאת סתומה לגמרי. לפני 101 שנים קיימה מועצת העיר של לונדון 9 ישיבות כדי לנסות לפתור בעיה אקוטית אחת. אתם יודעים מה הבעיה הייתה? לא ביוב, דומה. נכון, אי אפשר היה לזוז בלונדון, פקקים איומים, צחנה נוראית, מה לעשות עם הסוסים האלה? ים של סוסים, פגרים ברחובות, בעיה ענקית. עברו מה שעברו שנים כמה שנים, ואין יותר סוסים ואין בעיה. אז אני מודיע לכם שגם בעיית המכוניות תיפטר. הרבה יותר מהר ממה שנדמה. האדם, המוח האנושי, תמיד יודע להתקדם וללכת קדימה הרבה יותר מהר ממה שנדמה. הוא פותר פתרונות. יש שני סוגים של דברים שהם חידושים בעולם. יש תגלית ויש המצאה. מהי תגלית? תגלית זה משהו שהיה קיים, לא ידעת שהוא היה קיים, ופתאום גילית אותו. לפעמים זה במקרה, לפעמים לא. קולומבוס, לאן רצה להגיע? להודו. לכן קוראים להם אגב אינדיאנים. הוא היה בטוח שהאנשים שנמצאים ביבשת אמריקה כשהוא הגיע הם ההודים. אז זאת תגלית. מה זה המצאה? המצאה? מרבית הדברים שקיימים בעולם הם דברים שאנחנו יודעים היו כל הזמן. למשל, כוח הכבידה שאייזק ניוטון גילה אותו, הוא דבר, מאז הוא מתמיד, אם היית מחזיק את הפוח והוא נופל, אז הוא נפל. אבל אף אחד לא ידע שיש כוח כבידה. הוא ידע לחשב את הדבר הזה וללכת איתו קדימה. אז מה מונע מכם, איזה דברים מונעים מאיתנו להשיג את ההשפעה על הזולת? אנחנו רואים כמה הנושא של ההשפעה הוא בעל משמעות על מנת להשיג את מה שאנחנו רוצים. יש דבר אחד, אין חשוב ממנו מאשר היכולת לגרום לאנשים לעשות מה שאנחנו רוצים. איך עושים את הדבר הזה? זה קשה, הסכמנו, מה מונע מאיתנו להשיג את ההשפעה. יש התנגדות של האדם שאני רוצה להשפיע עליו. כולכם רבותיי, טוב טוב תשמעו, יש לנו לכולנו שלוש תכונות יסוד. כולנו אינטליגנטים. לא במובן של השכלה, במובן של אינטליגנציה. מה זה אינטליגנציה? אינטליגנציה בעברית לא פרייר. אני יודע מה צריך לעשות כדי להסתדר בחיים. לא חשוב מה אני באיזה מקצוע, קומבינה. אני חשדן, אני לא יודע מה אתה רוצה ממני, אתם עוד לא יודעים מה אני רוצה מכם. חלקכם די חשדן, מה הולך לקרות פה, מה קורה פה. חשדנות היא דבר מוטבע בעיקר אצל הישראלים. ברגע שזה לא, זאת התנגדות. לא, א', הדבר הראשון, אינטליגנציה, לא פרייר. הדבר השני, כל אדם פה שנמצא משוכנע ב-100% שהוא אדם טוב. לא רק אתם, כל האנשים על פני כדור הארץ. מי הדלאי למה? מדר תריזה, ולא נעים לי להגיד לכם, גם חסן נסראללה. גם הוא חושב שהוא טוב. הוא טוב לילדים שלו, למשפחה, לעם שלו. כל אחד מאיתנו משוכנע שהוא אדם טוב. יש בו טוב לב.
אף אדם לא מאמין שהוא איש רע. באמת שלא. אבל הטוב הזה שהוא מאמין בו, הוא יכול להיות הפוך מטוב שמישהו אחר מאמין בו. ולכן הדבר הזה מונע ממני להשפיע, כי אם הוא חושב שמשהו מסוים הוא טוב, ואני רוצה לשנות את דעתו, זה לא דבר פשוט. מה הדבר השלישי? הדבר השלישי שכל אחד מאיתנו חושב על עצמו, זה שהוא צודק. רבותיי, אנחנו הולכים לעוד בחירות, כי כל אחד מאיתנו בטוח שהוא צודק. הלכנו פעם, הלכנו פעמיים, כל אחד חושב שבבחירות הבאות לא הוא ישנה את דעתו, מישהו אחר ישנה את דעתו. אם אתה בעד האיש הזה, אתה אומר לא, הוא ייכנס לו בסוף השכל הראש, והוא יבין שצריך להסביע למישהו אחר. ואני חושב שהגיע הזמן שכולנו נדע, לי באופן אישי לא כל כך אכפת, שיהיה כל יום שלישי בחירות, אני עובד בקלפי, דווקא טוב, יום של עבודה, מרוויחים הרבה כסף, עוד נדבר על הדבר הזה כי הוא משמעותי, אבל איך תזיז בן אדם? הוא צודק, הוא יודע מה הדבר הנכון. לא תשכנע אותו גם כאשר העובדות משתנות. מדוע? ערב טוב. למה אנשים לא משנים את הדעה שלהם? כי הם כל כך בטוחים בזה שהם צודקים, שגם אם העובדות משתנות לכאורה, הוא לא מוכן לקבל אותם, הוא דוחה אותם, הוא מרחיק אותם. אתה לא יכול להשפיע על מישהו עם עובדות. עובדות זה לא משהו שאתה יכול להשפיע. יש תנאים סביבתיים. אני באתי לפאב הזה, מקום מדהים. ראיתי את הדבר, את הפסיליטיז האלה, וואו, איזה כיף להרצות. סופו של דבר שאתה בא להרצות, לפעמים אתה יכול להגיע למקום, אתה מרגיש כמו בצבא. להקה צבאית. כמו בסרט הלהקה, יש מקומות שאתה בא להרצות, ואני הרגשתי שאני גם טוביה צפיר, גם גידי גור, ואפילו גלי אדרי, כולם ביחד. הנה אתה בא לפה, תראה איזה יופי, התנאים הסביבתיים בסדר, לפעמים אתה הולך, והמיקרופון לא עובד, אי אפשר לשמוע. אני הייתי רוצה שיהיה לי מיקרופון אלחוטי בשביל ללכת ולשאול שם את החבר'ה מרחובות מה קורה, או יש פה בחור מאשקלון לשמוע על 200 מיליליטר. אז יש תנאים סביבתיים שהם מונעים או מקשים על תהליך ההשפעה. והדבר השלישי זה המגבלות של האדם שהוא משפיע. אם אני לא יודע איך להשפיע עליכם, אם אני עושה טעות, אם אני לא יודע את אותם פטנטים ובעיקר את הסוד הגדול. סוד הגדול בוריס, שאתה מחכה לו ואתה תשמע אותו. אתה תשמע את הסוד הגדול. איך משפיעים על אנשים על מנת להגיע לתוצאה שרוצים. אז שימו לב, כדי להגיע להשפעה על אנשים, הנה הפטנט הגדול הראשון. שימו לב מה הולך כאן. חמישה בני אדם בחדר אחד, כל אחד מפמפם. תדמיינו שהדברים האלה הם בני אדם. שימו לב תוך כמה זמן קורה נס. נס. הדבר הזה, כאן אנחנו רואים חמישה. אם תיכנסו למטרונום 100 בגוגל, תוכלו לראות מילאו חדר עם 100 כאלה, ותוך כמה זמן כולם פעמו בקצב אחד, בצורה אחת, יחידה, אחידה, מדהימה. מסתבר שמה שמפעיל את, לא רק את בני האדם, אלא גם מכשירים חשמליים, גם דברים מן הסוג הזה, זה משהו שאנחנו לא יכולים לדבר עליו כרגע, הוא נעלה מבינתנו ואין סיבה שניכנס אליו, אבל הוא קיים. כדי לייצר מצב שאתה רוצה להשפיע על בן אדם, אתה קודם כל צריך להגיע איתו לאחידות הזאת. האחידות הזאת,
אנשים נכנסים לחדר, כולכם נכנסתם, כל אחד הגיע ממקום אחר לפאב הזה. הגיע ממקום אחר, ממצב אחר, ממצב רוח אחר. עכשיו לקח את הכמה דקות שלו, ופתאום יש כאן אווירה אחרת. אפשר להרגיש אותה, אפשר לחוש אותה. אתם הרבה יותר נינוחים, אתם מרגישים יותר נוח, כיף לכם, אתם שומעים אותי טוב, נכון? גם שם בסוף? נהדר, אני שומע אותם גם. הנינוחות הזאת, יש דרך טכנית איך להגיע אליה, היא לא פשוטה, היא מסובכת, אבל היא קיימת. לדבר הזה אנחנו קוראים במונח רפור. מי יודע מה זה רפור? בבקשה בהצבעה. בוריס. תרים עוד, יד. רפור זה? כימיה. מי עוד אמר שהוא יודע? זה NLP-סטים. אמרו, מי יודע מה זה NLP, חברים? אני פשוט רוצה איכשהו לדעת מי נגד מי ובאילו ביטויים אפשר להשתמש ובאילו לא כדאי להשתמש. רפור, תהליך יצירת חיבור מהיר, מהיר, חיבור, חיבור מהיר שמוביל לקשר, קשר בין בני אדם ומעורר אמון בין בני אדם, והוא זה שיכול לאפשר יצירת השפעה. רפור, זה הצעד הראשון. אתה לא יכול ככה סתם לבוא ולהגיד למישהו לעשות משהו ושהוא יסכים. למה שיסכים? הוא לא יסכים. איך אתה מייצר? השלב הראשון נקרא רפור. איך יוצרים רפור, רבותיי? מישהו יודע? בבקשה. חיקוי עדין. חיקוי? עדין. חיקוי? מה זה עדין? קטנה. בקטנה, שלא ירגישו. חיקוי. מה אנחנו מחכים? את הנשימה, את התנועות, את הפלוגת, את התנוחה. הרבה דברים אנחנו מחכים, אז כאשר, כדי לייצר רפור, מה שצריך לעשות, כמו ראיתם את המטרונומים, בהתחלה כל אחד נע בקצב שלו, ועושה מה בראש שלו, אתה צריך לגרום למצב שיהיה סינכרון, שאתה והאיש שאתה רוצה להשפיע עליו, או הסביבה שאתה רוצה להשפיע עליה, האנשים שאתה רוצה להשפיע עליהם, יגיעו איתך לסינכרון. איך אנחנו מגיעים לסינכרון? קודם כל אתה מוצא מה המכנה המשותף. צריך להימצא מכנה משותף בינך לבין הגורם שאתה רוצה להשפיע עליו. הגורם שאתה רוצה להשפיע עליו, זה לא תמיד באמצעות שפה. ההפך הוא הנכון, וגם לזה עוד נגיע בהמשך. אבל אם אתם רוצים ליצור קשר ולהשפיע על ילד קטן, תינוק. תינוק. הוא יודע עברית, הוא יכול לדבר איתו? דבר. הוא לא מבין אותך. מה הדבר הראשון שאתה מייצר מכנה משותף עם ילד? ילד קטן, אתה מתכופף אליו, או אתה מרים אותו. למה אתה עושה את זה? אתה רוצה שהוא יהיה בגובה שלך. כי כשהילד הקטן הוא בגובה שלך, אתה יכול לייצר איתו מחנה משותף ראשון. המחנה המשותף הוא זה שמאפשר לשני הצדדים להגיע לסוג של סיכון. המטרונום הזה, תזכרו את הדבר הזה. מחנה משותף הוא דבר מאוד מאוד חשוב. יש דרכים רבות ומגוונות להגיע למחנה משותף. אבל זו דוגמה אחת. מכנה משותף, למשל, עם ילד. כמו שאתה אמרת, כדי להגיע לחיקוי, אנחנו מקשיבים למה הבן אדם שאתם פוגשים אותו, איך הוא מדבר. אתם באמת מקשיבים. מה הוא אומר? איך הוא אומר את זה? תגיד לה שאני עוד מעט בא. תשים את המים על האש. אני רוצה מרק היום. זה בסדר, אלירן בסדר. אמרנו, הקשבה, אתה מקשיב כל הזמן באמת למה שמישהו מדבר איתך. חשוב מאוד להקשיב. חשוב מאוד להקשיב לניואנסים של אנשים שמדברים. למה? כי אנשים אומרים דברים
גם בדרך לא מילולית. רק, הנה כתבו סקופ, רק 5% ממה שאנשים אומרים הם הדברים שמשפיעים. 55% זאת שפת הגוף. 38% זה הטון. התוכן 5-8%. לא חשוב מה אתם אומרים. חשוב איך הבן אדם או זה שמדבר איתכם. לא חשוב מה הוא אומר. חשוב מאוד לדעת לקרוא את שפת הגוף שלו. שפת הגוף זה בכלל עניין של הרצאה אחרת, נוספת, מעניינת ומדהימה שאנחנו נקיים ואחרים מקיימים, ואנחנו נלמד פטנטים איך אפשר לזהות שפת גוף של אנשים ואיך אפשר לנתח את שפת הגוף של אנשים על מנת להגיע לאותו סיכום, לאותו מטרונום. תזכרו את הדבר הזה. עכשיו אנחנו מגיעים לחיקוי המילולי. איך אתה מגיע עם אדם לרפו? אתה משתמש בשפה שהוא מדבר. הוא אומר משהו, אתה לוקח את זה והופך את זה לריבה. אתה שואל אדם שאלה, או הוא מדבר איתך, אתה לוקח את המילים שלו ואתה דואג להשתמש במילים הללו על מנת להגיע איתו, לפתוח אותו. מאיפה אתה בארץ? מודיעין, יופי, במה אתה עובד? מה אתה עושה? שיווק של שמנים, יוצא מן הכלל. מה זה שמנים? איזה סוג של שמנים? איך? שמנים איתרים, זה דברים ש... וואו, זה דבר מעניין. מה זה, זה מקצוע או מה? כן, יופי, השמנים איתרים. בן אדם מספר לך, אתה קודם כל מקשיב למה שהוא אומר, אתה משתף, אתה מחזיר ואתה גורם לו לרצות לספר לך עוד. כאשר אתה אדם מרגיש שאתה משתמש בשפה שלו, במילים שלו, אין דבר שהוא אוהב יותר מזה. הוא נפתח, הוא מדבר, הוא רוצה לשתף, הוא רוצה להגיע. צריך להיזהר, כמו שאמר פה בוריס, לא להגזים. אם אתה מגזים, האיש שאתה רוצה להשפיע עליו, האובייקט שאתה רוצה להשפיע, מתחיל לחשוד, משהו נראה לו לא בסדר. אז לא להגזים, אבל להשתמש במה שהוא מדבר, לחזור אליו ולפתח את השיחה. להקשיב, לתת לאנשים לדבר. מחקרים מוכיחים שכאשר אדם יושב באיזושהי פגישה, פרלמנט, חברים, לא משנה מה, אם הוא דיבר 70% מהזמן והקשיבו לו, האיש הולך הביתה בטירוף מרוצה. למה הוא מרוצה? הוא דיבר, הקשיבו. הוא אפילו לא יודע והוא לא מודע לזה. מי שאתם נותנים לו לדבר 70% מהזמן, אין דבר בעולם שהאיש הזה לא יחשוב עליכם דברים טובים. הוא חושב שאתה נפלא ושהוא נפלא. אז אנחנו בריבאונד מילולי מאפשרים למישהו לדבר, כל הזמן מקשיבים, ואז אנחנו מגיעים לשלב הבא, לעידוד והכוונה. ב-NLP זה נקרא? הצטרפות והובלה. הצטרפות והובלה, יפה מאוד, כל הכבוד. הצטרפות והובלה. הצטרפות, אני מצטרף למה שבן אדם אומר, עושה וחושב, ומחקרים מוכיחים שאם אני מצטרף אליך 3-4-5 פעמים, בפעם השישית, אני יכול להגיד משהו שאתה לא יכול להגיד לו לא. מספיק שאני אאשר בהתחלה 3 דברים, יש כל מיני טכניקות איך לייצר הצטרפות והובלה, כי ההובלה היא הדבר החשוב, השאלה מה אני רוצה להשיג. אגב, מאוד רצוי שבתחום ההשפעה אנחנו נדע מראש מה המטרה שאנחנו רוצים להשיג. מאוד חשוב, שאתם הולכים לפגישה ואתם רוצים להשיג משהו, גם לא פגישה. יכול להיות גם בן הזוג, בת הזוג, הילד, האבא, ההורים, כולם רוצים. כולם רוצים שתהיה להם השפעה. השפעה על ההורים, השפעה על הילדים, השפעה על האחים והאחיות. לי אין אחים ואחיות, אז אין לי בעיה. אז אני לא יודע בדיוק מה זה, אני בן יחיד. בן יחיד אגב, אין לו בעיה, לא רוצה השפעה מאף אחד, לא רוצה להשפיע על אף אחד בתחום הזה. אז מי שבן יחיד, יש לו גם מזל טוב. נשוי אגב,
שני ילדים, יש לי בת שיש לה שני בנים, ויש לי בן שיש לו שלוש בנות. הוא גר בהרמון, והבת רק עם גברים. זה קורה לפעמים הדבר הזה, זה לא רע אגב, זה נחמד. אז הידוד והכוונה, אנחנו נמצאים במצב שאתה יכול לייצר מצב שאנשים, אתה יכול להוביל אותם, להשיג מהם משהו שהמוח שלהם כבר לא יכול להתנגד אליו. אלה המכשולים. והנה ההפתעה שאני רוצה לתת לכם. מרכיבי ההשפעה בתקשורת האישית הם שונים ממה שמקובל לחשוב. באיזה מובן? הנה, התוכן של מה שמדברים, 7%, נימת הקול 38%, שפת הגוף 55%. מה זה אומר? זה אומר שאם אתם רוצים להשיג השפעה על מישהו, אתם צריכים לדעת מהי שפת הגוף הנכונה שאתם צריכים להשפיע. אם אתם, מישהו מכן נמצא בפאב והוא רוצה להכיר מישהי, הדבר הראשון שהוא צריך להסתכל עליה, זה את הרגליים. גם את. לאיזה כיוון על הנעליים, תמיד תסתכלו על הנעליים. לאיזה כיוון הנעליים נוטות. אם הנעליים נוטות לכיוון שהוא לא ישירות לנמען, חצי רגל לא אצלך. אם אני עומד, גם אם אני עומד מולך או מולך, ואני מדבר, אבל הרגל טיפה כאן, בכל רגע אני יכול לברוח. זו תורה שלמה שאני לא רוצה להיכנס עליה עכשיו, אבל היא תורה שאתה יכול לפענח בדיוק. כן. לפענח בדיוק כל אדם מה הכוונות שלו. האלמנט הזה של שפת הגוף הוא בעל חשיבות עליונה, מפני שאנשים יגידו לך משהו והם לא מתכוונים בכלל למה שהם אומרים. הם רוצים להיות מנומסים, הם רוצים להטעות אותך, הם רוצים להשיג ממך משהו, אבל זה לא מה שהם באמת חושבים. איך אתה מפענח לפי שפת הגוף ולפי נימת הקול? ילדים קטנים נולדים עם שני פחדים מלבד. פחד אחד, גובה, והפחד השני, רעש, נכון מאוד. גובה זה באמת הנפילה ורעש. לכן נימת הקול בעלת משמעות אדירה. אתה יכול להגיד את הדבר הכי הכי מתוק בעולם, אמרת את זה בנימה לא נכונה, או בציניות, או בסרקזם, או לא כשצריך היה להגיד את זה, לא תקבל את התוצאה שאתה רוצה. לכן, אחת הבעיות בהתכתבות היום בוואטסאפ, אתה לא יודע, אתה רואה מה הוא כותב, אתה לא יודע מה הנימה של הדברים. זה כן רציני, זה לא אחלה, הוא לא יודע, זה כן טוב, זה לא טוב. אתה אומר לו, בואי ניפגש היום, הוא אומר, סבבה, אולי זה טוב, הוא אומר, סבבה, אני מבלבל לי את המוח, אני צריכה ללכת. גם זה יכול לקרות. לכן, התוכן הוא רק 7%. שפת הגוף, אתה מרים את הילד הקטן, אתה עושה לו פרצופים, אל תצעק, כי אם אתה תצעק, הוא יבהל. אגב, הדבר הראשון שמדובר בשפת הגוף הוא המבט. ילד קטן לא יודע שפה, ילד קטן אין לו מושג בשום דבר, אבל הוא מיד אומר לך בשפת הגוף שלו, בא לו להיות איתך בקשר או לא. לא בא לו, לא יסתכל עליך. מסתכל עליך שנייה, בוחן אותך, אתה לא מוצא חן בעיניו, לא בא לו עליך, מוריד את העיניים. מה אתה עושה? כל מיני טריקים, שמיקים, מה שאתה רוצה, הוא מסתכל עליך, הוא אומר לך לא. מזיז את הראש. ילד, חצי שנה, שנה, שנתיים. הם, הילדים, אגב, ילד קטן, זה גבר שעוד לא מתגלח. זה כל ההבדל, בני אדם הם בני אדם, גם בגיל מאוד קטן, צעיר, ילדים קטנים, רק שתדעו את הדבר הזה. ומהם אגב אפשר ללמוד, ובהם ניתן להתאים את כל מה שאנחנו רוצים בתחום של התת מודע, כי עד גיל 7-8, כל מה שאנחנו מלמדים אותם נכנס לתוך התת מודע ונצרב, עוד נדבר גם על הדבר הזה.
אם כן, שפת הגוף היא זאת שקובעת. והילד אומר לך, לא בא לי לדבר איתך. הוא מזיז את הראש והוא לא מדבר איתך. אז אתה צריך לעשות הרבה מאוד דברים, הרי בלדבר זה לא יעזור. הוא לא ישתף איתך פעולה. אתה צריך למצוא את הדרך בנימת הקול, בשפת הגוף, בטכניקה אחרת, איך אתה מייצר את העניין ומצליח להשפיע עליו כדי שיהיה מוכן לדבר איתך. לא לדבר איתך באמת, אבל לתקשר איתך מילולית, לא מילולית. היא צריכה, יעשה, אגב, עם הזמן יש להם את הכלים שלהם. עכשיו, הנה המחסום העיקרי ליצירת השפעה אפקטיבית, וזה האגו. כל מה שדיברנו על הנושא הזה של רפור וכדומה, הקשבה, לחזור עם המילים, לשתף עם פעולה עם אנשים, לייצר את אותו סיכרון, מה מונע מאיתנו? הרי כל אחד יכול לקחת את הטקטיקה הזאת, הטכניקה הזאת שאני עכשיו סיפרתי לכם, ולנסות להפעיל אותה. זה עובד לחמש דקות, זה עובד לשלוש דקות, לפעמים אפילו ליותר. הם מאוד מאוד מנסים להיות בסדר, אבל כוח הרצון מוגבל ביכולת שלו. כוח רצון זה שריר. אתה קם בבוקר, אתה אומר, היום אני בדיאטה. היום אני לא אוכל שום דבר שאסור לי לאכול. ובאמת, עד 12 אתה לא אוכל שום דבר. אבל בינתיים יש לך פקקים בעבודה והרגיזו אותך, והיית בישיבה מתוחה, וקרו הרבה מאוד דברים. בארבע אתה מותש, ברגע שאתה מותש, נגמר כוח רצון. זה שריר, אתה מרפא אותו ואתה מתנפל. למשל, אחד הדברים הבעייתיים ביותר זה שאנחנו לא שולטים על הרצון שלנו. כולנו יודעים מה צריך לעשות. כל בני האדם יודעים שלא טוב להשם. כל בני האדם רוצים להיות רזים. נו, אז מה הם רוצים להיות רזים? אז הם מצליחים? לא. למה הם לא מצליחים? כי יש בעיה. ומי שמונע מאיתנו להשפיע על עצמנו ועל זולתנו, הוא האגו. הנה, לא נעים לי לספר לכם, אבל לכל אחד מכם, בתוך הגוף שלו, יש שני בני אדם. שניים. 95% מהדברים שאנחנו עושים בחיים, לא בשליטה האמיתית שלנו. מי מכם קרא לו, הוא נסע במכונית, נכנס לאוטו, נסע, פתאום רואה שהוא הגיע. הוא אפילו לא יודע, איך זה יכול להיות? למי זה קרה? בבקשה, לכולכם זה קרה. איך? כשאתם למדתם נהיגה בשיעור, עד השיעור העשירי, אמרתם לעצמכם, איך אפשר בכלל, איך אפשר גם ללחוץ על הקלאץ', גם להעביר הילוכים, גם להסתכל, גם לשמוע מה הוא, איך נעשה את הדבר הזה? מדהים. והנה, עובר הזמן, אתה נוסע ואתה לא מרגיש שאתה מגיע. למה? נורא פשוט. כי מי שנוהג במכונית, במקרה הזה, הוא התת מודע, ההרגל. מתי אתה נוהג במכונית? מתי אתה ערני? נגיד אם יורד גשם, אם פתאום חושך, אם פתאום קורה משהו מיוחד. אם לא קורה משהו מיוחד, מי שמכתיב את מה שקורה לכולנו בחיים, זה 95% התת מודע. הוא זה ששולט, הוא זה שמכתיב. מהו התת מודע? אותו אגו. האגו לא נותן לנו לעשות את מה שאנחנו רוצים. הוא נותן לזמן מסוים. הוא מאפשר לנו כוח רצון מוגבל. רוצים לעשות דיאטה, אנחנו יכולים 3 ימים, שבועיים, חודשיים, ומה אחר כך? יו-יו. אני רוצה לספר לכם, ואני שמח לספר לכם, שכל הלקוחות שלי שאני עובד איתם ב-NLP בתחום של הרזיה, 100% הצלחה לאורך זמן. לא מדבר על זה עכשיו, זה לא בדיוק דבר שהוא רלוונטי לצורך העניין, אבל אפשר. וזה הכלי שתכף אנחנו מגיעים אליו. אז, באמצעות ההיגיון,
הואיל והוא שולט רק על 5% מההתנהלות שלנו, הסיכוי שלנו לשכנע מישהו במשהו הוא אפסי. בן אדם בטוח שהוא צודק, בן אדם יודע שהוא חכם, בן אדם הוא לא פרייר, הוא לא ייתן לך לשנות את דעתו, הוא לא רוצה לשנות את דעתו. תסביר לו, תנסה לשכנע אותו, חבל על הזמן. רבותיי, אני אומר לכם, ככל שתתעקשו יותר לדבר עם אנשים על משהו שנראה לכם נכון וצודק, ככל שתדברו על זה יותר, הסיכוי שמישהו ישנה את דעתו נשאר אותו דבר, הוא אפסי. אבל מה כן יקרה? הם יתעצבנו עליכם, אתם גמרתם אצלם. אתה מנסה לשכנע מישהו בדרך ההיגיון, זה לא עובד. לא יש אגו, אבל גם לך יש אגו. שימו לב, כאשר לא נוצר הסנכרון הנכון ולכל אחד יש אגו וכל אחד לא מבין את השפה של מישהו אחר מדבר, זה מה שקורה. Long-distance flight. His flight was delayed, and so he had a little spare time. He saw a deal on some cookies and thought he should treat himself. He bought quite a few cookies because he thought he took a seat near a man and started to read the magazine he also picked up earlier. He exchanged a glance with the other man and then tried to avoid eye contact as he went back to reading. While he was engrossed in his magazine, he happened to see that the man sitting beside him boldly grabbed a cookie from the container. He initially ignored the incident to avoid a scene. He grabbed a cookie himself and went back to his magazine. But the man seemed to have enjoyed the cookie so much, he took another one and started eating it too. This continued for a while, and with each passing moment, he began to get more and more irritated. Every time he took a cookie, so did the other man. When the last cookie was left, the man nervously took that cookie and broke it in half. He offered the other to the man and smiled. The man took the cookie and could not believe the other man's nerve. He was thinking in his head, how ungrateful could that man be? The other man then left and took the container with him. This guy couldn't believe what had just happened. He was relieved when his flight was called. He gathered his belongings. As he lifted his bag, he saw that there was a full container of cookies right there. He was totally shocked, totally surprised. It caught him off guard. He thought to himself, if my cookies are here, then wait, those cookies were his. The other man had shared his cookies whilst he was thinking he was the one doing the sharing. Whilst he was angry and irritated, the other man was being generous and kind. He felt so bad for what had happened, but he couldn't find the other man anywhere and didn't know how to apologize. Things are not always as they appear. Sometimes we make quick assumptions about people, circumstances, and situations. We judge them, label them, and put them into a box, not recognizing that there is a much bigger picture. Sometimes we meet someone in a particular state, stage, or phase of their life and stereotype them to be a certain way. Don't be so quick to judge. You never know when you might find yourself walking in someone else's shoes. And remember, the best apology is changed behavior. תדהמה, תדהמה. איפה מחיאות הכפיים? כל הכבוד לאנשים האלה. סיפור שיכול לקרות לכל אחד מאיתנו בכל מקום. אנחנו בטוחים שאנחנו יודעים מה נכון. אנחנו משוכנעים שאנחנו יודעים מה הצד השני, במה הוא לא צודק, במה הוא טועה, מה הוא צריך לשנות.
ופתאום הסתבר לנו, רבותיי, לא מנהם ולא מקצתם. ההפוך, הדבר ההפוך הוא הנכון. אז מה עושים? מבררים. כדי להגיע למצב שאנחנו באמת יכולים לדעת את האמת, אז לאמת צריך לברר אותה. איך אנחנו מבררים? אנחנו מבררים אמונות, עמדות, ב-NLP זה נקרא בדיוק הנושא הזה של אמונות, אני אקרא לזה, קורא לזה עמדות, מפני שמהי תפיסת העולם של האדם? כשאתה לומד את תפיסת, אם אתה רוצה להשפיע על מישהו, אתה חייב לברר מהי תפיסת עולמו, במה הוא מאמין, והאמונה הזאת הבסיסית שלו, כל אחד מאיתנו יש את האמונות שלו. אם הוא מודע להם ואיננו מודע להם, הרבה פעמים אתה צריך לראיין מישהו די הרבה זמן, כדי להגיע לשורש העמדה שלו, האמונה הבסיסית שלו. אגב, יש בדברים הללו, באמונות הללו, שני סוגים. יש פחדים, זאת אומרת, יש דברים שאנשים מתרחקים מהם. למשל, אנשים שחיו בבית שבו לא היה, תמיד עלולים להימצא במצב שהם, איך אומרים האנשים שהגיעו מהשואה, משפחות, אוכל לא זורקים, מי יודע, אולי לא יהיה מחר. מה שמפחיד את האנשים האלה, בעיקר האשכנזים שהגיעו בשנות ה-50 וה-60 אחרי מלחמת העולם השנייה מאירופה, זה שלא יהיה, אנחנו לא יודעים מי יהיה או לא יהיה. לא יודעים מי יהיה או לא יהיה, צריך להיזהר. פוחדים, כל החיים מתנהלים בתחומים מסוימים בחשש ממשהו שלא יקרה, לכן אנחנו מתרחקים מהדבר הזה. לכל אחד יש תחומים שבהם הוא מתרחק, ויש דברים שהם מאוויים שהוא רוצה להשיג. אנשים שרוצים להגיע למשהו, אנשים ששואפים, והרצון שלהם העיקרי הוא להשיג משהו. אז השאלה היא, מה העמדה של אותו אדם בתחום שאנחנו רוצים להשפיע עליו? אם זה משהו שאנחנו יכולים לזהות שזה לא יעזור, אתה רוצה להציע למישהו עסק, אבל זה לא בראש שלו, כל מה שהוא רוצה זה משכורת ולהיות בטוח שיש לו מה להביא אוכל הביתה, יש לו את החסכונות שלו, הוא רוצה ראש שקט. אנשים אחרים רוצים להשיג ההישגיות, הוא מוכן לסכן. לכן אתה לא יכול להשפיע על אדם שהוא away from, אדם שהוא רוצה רק להתרחק והוא חושש, אתה לא יכול להציע לו, תציע לו את העסקים הכי גדולים בעולם, ובסוף אתה תמודה שלו, דהיינו אותו חלק שנוהג במכונית ואנחנו לא יודעים איך הוא הגיע, בסוף לא ייתן לזה לקרות. למה לא ייתן לזה לקרות? בגלל החשש. אדם אפילו לא יודע את זה, אבל ככה זה. לכן אתה צריך לנסות לזהות. יש דרכים די מסובכות, אבל אפשר להגיע כדי לזהות את העמדות של בני אדם. אז הבנת הצרכים של הגורם המושפע, זה הדבר הכי חשוב בעצם, כדי לדעת על מה אנחנו מדברים. אז מה אנחנו עושים? מה הכלי כדי שאני אוכל להשפיע על מישהו? להשפיע זאת אומרת להוציא ממנו את המקסימום, לדעת מה באמת משפיע עליו, זה הניטרול הזמני של האגו. למה? האגו שלנו כבני אדם הוא המכשול העיקרי כשאנחנו רוצים להשפיע על משהו. תמיד אחרי איזה זמן האגו מנצח. האגו הוא זה שלא נותן לנו, לא מאפשר לנו. לא מאפשר לנו להגיע למיצוי היכולת שלנו להשפיע על אנשים אחרים. המיצוי של הדרך להשפיע על אנשים אחרים היא בדרך אחת נורא פשוטה, והיא לשים את האגו בצד. בשתי מערכות הבחירות האחרונות עבדתי בקלפי, כאן בראשון לציון, שתי קלפיות. בחרתי בתפקיד הזה של לנהל קלפי כי אני אוהב לעשות דברים שהם יוצאי דופן,
במצב משתנה, זה נורא מסובך לנהל קלפי. אתה א' לא יודע בדיוק איפה אתה נמצא עד יום לפני האחרון, ב' אתה לא מכיר בכלל את האנשים, כי החוק אומר שכדי שאנשים לא יעשו קומבינות, לא מגלים לאנשים מי נגד מי ומה נגד מה. מגיע בבוקר בקלפי מסוימת שאני אחראי לה, אנשים מחכים יד השער של בית הספר, אבא בית לא הגיע. משטרה, נציגי מפלגות, סדרנים, כל האנשים, קלפי חייבת להיפתח בשעה 7. 6:20 הבן אדם לא מגיע. אנשים כולם בלחץ, לחץ אדיר, מה יקרה? 6:22 מגיע הבן אדם אב הבית, מסתכל על כולם, אני אומר לו, שלום בוקר טוב, טוב שבאת, מה קורה, נשמע צריך לפתוח, אגב יש שם גם קצין משטרה בכל קלפי, ברחב של קלפי יש קצין משטרה ושוטר, והוא אומר לכולנו, נאמרו, בוא נפתח וכדומה, הוא מסתכל עליי, הוא זיהה מי הבן אדם אחראי, והוא אומר לי, לא מתנצל אפילו על זה שהוא יחר, היה צריך להיות ב-4 ל-6. עכשיו אני שותה קפה. מה? 6:20, אף אחד עוד לא יודע באיזה כיתה הוא אפילו, צריך להרכיב את הקלפיות, לשים את הפתקים, לקחת את כל... זה סיפור, באמת. אתם בכלל אפילו לא יודעים כמה זה מסובך לנהל קלפי. החוקים הם כל פעם הופכים להיות יותר ויותר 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 מסובכים, בכוונה, במטרה למנוע את השחיתויות ואת הרמאויות. האיש אומר לך, אני עוד לא שתיתי קפה. שוטר מסתכל עליי, הקצין, שאני רק אתן לו איזה רמז. האנשים מסתכלים כולם, והוא מסתכל עליי. אני יכול במילה אחת לגרום לו להפעיל סמכות. מה אני עושה? רפור. אני בא איתך לשתות. אני מחבק אותו ואומר לו, אלא גם אני לא שתיתי קפה, בוא לך לשתות. שיחכו. זה מה שעשה לו את זה. למה הוא אמר שהוא רוצה לשתות? למה הוא אמר שהוא רוצה לשתות? חשיבות עצמית. מה הוא רצה להגיד? אני הבעל הבית, לא אתה הבעל הבית, לא אתם, לא השוטר, אני הבעל הבית. מה אתה עושה באותו רגע? אני יודע שיש לי לנהל מעכשיו עד 3-4 לפנות בוקר, אני צריך להפעיל קלפי. הוא בתור אב בית, אב בית, מה, סדרן, אם המזגן לא יעבוד, תהיה בעיה הכי קטנה, אני בידיים שלו. אז למה לי? למה לי? שם את האגו בצד, מחבק אותו, ואומר לו, אתה צודק, גם אני רוצה לשתות קפה. הוא מסתכל, אומר, טוב, נשתה כבר אחר כך. 7 נפתחו הקלפיות, הכל היה בסדר. איך עשיתי את הדבר הזה? השתמשתי בכלי של לשים את האגו בצד. עכשיו, לי יש טכניקה, הנה הטכניקה שאני משתמש בה, והנה אני מספר לכם אותה. תעשו את השימוש ככל שתרצו, אבל תשתדלו לא לספר את זה לאף אחד. אני, כשאני יודע שאני הולך למקום שבו האגו שלי עלול להכשיל אותי, אני משאיר אותו באוטו. שם אותו באוטו, עכשיו אני פה במינוס אחד, לפני שיצאתי מהאוטו, אמרתי לאגו, תשאר פה. כשאני מגיע למקום ואין לי אגו, הרבה יותר קל לי להתנהל, הרבה יותר קל לי להגיע לרפור, להגיע לאותו סינכרון ולהגיע איתכם להבנה. כי האגו, אני לא יכול להשאיר אותו כל הזמן באוטו, אבל לזמן מסוים אפשר. עם הזמן אתה מתרגל יותר ויותר זמן לשים אותו בצד. כשאתה שם את האגו שלך בצד, אתה יכול להשיג הכל מכל אחד. כל מה ש... ככה שאת עושה זה שלום לך הביתה, 10 דקות, וואו, עכשיו איך אני אמשוך 10 דקות? אז האגו, תודה רבה, אז האגו
הוא הדבר החשוב ביותר שאתם צריכים לדעת לשים בצד. בכל מסע ומתן, בכל ניסיון להשפיע על מישהו, שימו בצד את אותו רגש פנימי של אני יותר צודק ואני יותר חכם ואני יותר נבון. שתדעו שזה לא פשוט. יש על זה קורס נפרד ושונה להגיע למצב של איך שמים את זה בצד לאורך זמן. אבל האגו כשהוא בצד, זה הדבר החשוב ביותר. ראינו קודם בסרט מה זה נקרא אי הבנה. איך כל אחד רואה את המציאות באופן אחר. אחד אמר לעצמו, וואו, אין לו עוגיות, שיקח משלי, אני אסתדר, חצי זה גם טוב. והשני אומר, וואו, איזה איש זה, מה זה, הוא גונב לי, אפילו את העוגיה האחרונה הוא לא נותן לי, הוא רק נותן לי חצי, מה זה הגסות רוח הזו? רבותיי, מה זה נובע? המציאות היא אף פעם לא מה שאנחנו חושבים שהיא. גם כאשר כולנו מסתכל, אם אני אראיין את כולכם אחרי הערב הזה, לכל אחד תהיה דעה אחרת. אוי ואין שני בני אדם בעולם שיש להם אותה טביעת אצבע, זאת הסיבה שטביעת אצבע מהווה הוכחה בבית המשפט. לילה טוב. להתראות, תודה לך. שים את האגו בצד. תקח אותו, בדיוק. אז אין דבר כזה. בשירות הצבאי שלי, אני הייתי קצין במצח, וניהלתי הרבה צוותי חקירה מיוחדים, ופעם היה מה שנקרא מבט מוות בלתי טבעי. על פי החוק בצבא, אם חייל נהרג בדרך כלשהי שלא טבעית, יש חקירת מצח. גם כדי להסיק מסקנות, גם כדי לדעת אם זה בגלל משהו באירוע הצבאי שלו, אם זה משהו אישי שאותו אדם עבר, אז יש בעיה בתהליך הסינון, לא היה צריכים לגייס אותו. אני מגיע עם צוות של 6-7 חוקרים, הואיל וזאת הייתה, זה היה אימון בין יחידתי. אם אני לא מבצע את החקירה באותו יום, ייקח לי שנה, שנתיים להגיע לכל היחידות שהולכות, כל אחת מתפזרת למקום אחר. אני מפזר את האנשים לעבודה, כעבור כמה שעות, ישיבה ראשונה, נקבו, שימו לב, 32, 33 עדויות לאירוע שהיה, קיבלתי 19 גרסאות. 19 גרסאות למה קרה. חלק מהאנשים הם אינטרסנטים, חלק בכלל לא. זאת אומרת, אין אמת. אמת זה דבר מאוד מאוד יחסי. כל אחד רואה את האמת שלו כפי שהוא מעביר אותה דרך המסננת שלו. לא מזמן שהיה פיגוע באחת הטרמפיאדות ביהודה ושומרון, בגדה, אפשר היה לראות, הורדתי את זה ואני מראה את זה במקומות מסוימים, אותו אדם מדבר 6 פעמים במשך שעה לתחנות שידור שונות ומשנה את הסיפור שלו. בהתחלה הוא לא ראה, אחר כך הוא שמע שזה אוטו ירוק, הוא בהתחלה לא יודע מי הטוב ומי הרע, הנהג הוא הנדרס. ואתם רואים ושומעים איך אותו אדם מספר את הסיפור 6 פעמים, כל גרסה לא זהה לקודמת. כי הוא שמע עוד דברים, הוא הוסיף עוד, עם הזמן הוא גם הוסיף את העמדה שלו, איך הוא רואה את הדברים, הוא כבר מפענח, הוא כבר קובע מי הטוב ומי הרע, זה פשוט מדהים לראות. זאת אומרת, כשאתם שומעים איזושהי אמת מצד מישהו, זאת לא האמת. לא בטוח שזאת האמת. אין אמת. כל אחד יש לו את האמת שלו, איך אומרים באח הגדול, כל אחד משוויץ, אני עם האמת שלי. אבל גם האמיתות הללו משתנות. לכן כאשר אתם רוצים לשנות את האמת של מישהו, דעו לכם שהצעד הראשון והחשוב ביותר הוא לשים את האגו בצד. הדבר השני הוא להשפיע על האגו, כי האגו מכשיל גם אתכם. אבל על זה בהרצאה הבאה. תודה רבה לכם. אז תודה רבה לכם
שבאתם וביקרתם בבליץ, אני מאוד ממליצה לכם לעקוב אחרינו. אנחנו נמצאים כאן פעם בשבועיים, כל פעם במרצאה אחרת. אז תבואו, תיכנסו לבליץ, תשימו לנו לייק, ותודה שבאתם. תהנו.